הזמנתי לכם חופשה. אנחנו מנסות, עדיף שלא תדעי. זה מתחיל לשרוף. יא, אולי תעשי בוטוקס. הייתה לי קצת חרדה חברתית. שבקרוב תהיה בריאליטי אחר. אח התאום שלי כאן. איך קובי פראג' אומר, איזה רוח טירוף. אני מרגישה כמו בטיטניק. אני הגעתי ליעד והבנות כרגיל מאחרות לי. בוא ניכנס בינתיים פנימה. וואי, תקשיבו, השירותים כאן מה זה יפים. כל כזה שחור לבן, אפילו בפנים, ליטרלי הכל. בוא נאפה כאן. זה נראה כזה מאוד מצויר. מזכיר קצת מטוס. איך בא לי לטוס? אני ליד החלון בטיסה. איזה קול. נחמד מאוד. ורשום כאן אפילו המראות. אני מרגישה בדיוטי פרי, תרתי משמע. קבענו כזה דייט של החבורה בבוריים. בדרך כלל אנחנו יוצאות בערב, אבל אמרנו יאללה, בוא נצא הפעם מוקדם יותר. איזה סתומה אני שלא באתי הכל שחור לבן. שלום לכן. איזה איחור אופנתי תרתי משמע. וואו, איזה לוקים. וואו, וואי, הנה. בר החכמה היחידה מכולנו. היא באה בשחור לבן. מה? אני גם סוג של שחור לבן. ואני שחור, סליחה, גם זה שחור. נכון, נכון, סליחה. אני גם שחור לבן. אוקיי, נכון, סליחה. אז כאילו שאני אבין, אתן תיאמתן מראש ולא אמרתן לי? לא. אופסי. נראה לי שכן. כן, לא סתם. סתם, אני, יש לי ג'קט לבן, הכל בסדר. הזמנתי לכם חופשה, בבקשה תטוסו. אני טס. הבנות מצלמות לסטורי מאחורי הקלעים של כל ה... או, איזה השקעה עם מצלמה. האוכל הגיע, יש לנו כאן פסטות, סלט, כריך טונה. כן, כן, אני יודעת שזה מפתיע אתכם. וקבלו איזה מגניב, הקפה קר מגיע בפחית. שיקי, שיקי, הילדה. אופה, הצלחתי. טעים, חסר סוכר. אנחנו חולקות את כל המנות עם מלא שמאלה, כמעט נפל ונשפח. איך לא תפסתי את זה בלייב. נעשה אנבוקסינג? יאללה. אז קודם כל נעשה ככה. ASMR. אופה! יאללה, בתיאבון בנות. כמה? ארטישוק זה החיים. לכבוד הקיבה שלנו. לחיים! כולן מצלמות, איזה מצחיק זה. אני לקחתי שייק לוטוס. אצלי זה אוריאו. אנחנו מנסות כדורי לוטוס. בבקשה, קחי גם. לא רוצה? לא רוצה לוטוס. מה, אתם לא אוהבות? לא נורא. זה לא מתוק מדי. בחיים לא אכלתי כדור עם לוטוס. זה ממש מגניב. נראה לי אני אכין את זה בבית. וואי, צריך לנסות. מבשלים ממך. אז אחרי שטחנו מלא אוכל וסיימתי את הדייט עם הבנות, אז אני עכשיו עם ניקי, אנג מהאבטאר, כמו שאתם רואים, ואנחנו בחדר כושר. היום זה יום אימון של הגב, אז יאללה, בואו נתחיל. The next day. אז אנחנו ביום שאחרי, אני בדרך להשקה של קרוקס. כן, אני מה זה מתרגשת שהזמינו אותי. אני מקווה יום אחד לעבוד איתם. אם אתם רואים את זה, אני אשמח. מה שכן, איזה סתומה אני. דווקא היום לא באתי עם קרוקס. זה הלוק היומי. אגב, מעניין אותי, איזה נעליים אתם הכי אוהבים לנעול? כאילו, של איזה חברה? הגעתי. איזה יפה כאן. הפינה האהובה עליי. כבר התחלנו עם המתוקים. קרוקס קריש. הוא דינוזאור. אני רוצה לקרוקס שלי להוסיף פאצ'ים. זה יכול להיות מהמם. איזה מגניב, יש כאן מכונת קרוקס. לשחק? לא הבנתי. זה עובד? זה לא עובד. קבלו, יש כאן טוי סטורי. ושלגיה. מיני מאוס.
ומה זה, קונג פו פנדה? יו, סטיץ'. אני חייבת להראות את זה לאחיות שלי, יעל וסיוון, הן יעופו על זה. הלו קיטי! וואי, זה גבוה בטירוף, זה ממש מגביה אותי. תודה. איך אני אוהבת להגיע להשקות כשיש חברים? ואוכל, הכי חשוב אוכל. הכי חשוב. אני לפעמים כשאין חברים מתבאסת, אבל כל עוד יש אוכל אפשר לקחת צלחת ללכת לשבת בצד ולא לדבר עם אף אחד. הפוני שלי היום לא הסתדר, אז שמתי קשת. איך יצרת את הפוני הזה? עדיף שלא תדעי. ראיתי כאילו סרטונים של התהליך. וואי, יצא מזעזע. סתם אכלת פלאפה כאילו ועשית? כן, ממש ככה. אתם יודעים מי פה חוץ מאיתנו? אלין כהן פה. באו לראיין. והיא ממש יפה. וואו, איזה חי ברמות. או שלא יסתיר את היופי שלך. עדיף כמו שאני מסתכל מתחת לעיניים מהייחוד. אוי, מגזים. סלמון דחי. סלמונלה. אז כנראה שזה עובד, זה אומר משהו. הם יצאו אחר כך בעוד קולקציה. תראו, יש פה פיג'יטים. מה יש? איזה ניקח, לא יודעת, יש כל מיני יפים. יא, מיקי מאוס. כוכבים. יא, מגניב. חד קרן. ביטמן. בלון. אוי, זה חמוד. נדבוש גרר אותי אי שם לבניין מאוד גבוה בתל אביב. והוא בא לעשות טיפול פנים, ואמר לי, מיכל, בואי תעשי גם ככה פילינג. שיעשה לך את האור פנים כמו של תינוק בן שלוש. תהיו בר, את לא נולדת עדיין. לא נולדת. אז נדב לקח אותי למטפל שלו, בני קלנר, שאולי אתם מזהים אותו מהטיקטוק? נכון, יש לך טיקטוק. אבל מהאינסטגרם. מהאינסטגרם. אני מפחדת, כי זה טיפול פנים כזה שהוא... זה חומצות, מקסימום תציבי לי פרצוף. זה יקלף לך בעצם את האור, זה טיפול שאנחנו נחזור אליו שלוש פעמים, וזה יתחיל לקלף. יחלף לך את האור, וזה יחדש לך את השכבה החיצונית, את האפידרמיס. זה טוב אבל. זה מצוין למרקם של האור. אני שמחה לשמוע. ככל שאנחנו מתבגרים, אז האור שלנו מתחלף לאט יותר, אז עכשיו אנחנו הולכים להחליף לך את כל האור. זה ממש כמו חייזר כזה. עכשיו מנקים את מיכל, לכלוכית. תראו איך הוא מנקה אותה, את אור הפנים. מבריק אותה, מחטא אותה. ממש מדובב. הוא מוריד לי את האיפור בעיקרון. בדיוק, מוריד את האיפור, בדיוק. תראו איך היא נקייה. עכשיו הוא לוקח את החומר הזרחני המיוחד. אימאלה, אתה לא דוקר לי. לא, לא. זה לא מחט. בדוק, מה זה? ואתה כאילו מצייר עליי נקודות. בדיוק. יאה, עושה לי איפור פנים. בדיוק, הטיגריס, מיכל. יוני, את נמרה. אני נמרה. זהו, פשוט אתה כזה... ואז אנחנו עושים ניסויים. אנחנו נמתין עם זה. מיכל התחפשה לבננה. 18 דקות. זה כזה קצת מעקצץ. נמצא לשרוף לך, כן. הוא מנקד לה את הפנים. מה, חגה בפסח? החג אהוב על מיכל מצות. כמה קראו לך את זה בבית ספר? כל הזמן. כן, זה לא מקום. זה הכינוי הקבוע שלי. וואי, זה מתחיל לשרוף. כן. יואו. עכשיו אנחנו עושים ניסויים. וואי. מחדירים את הכל. יהיה לה ריח של ים המלח. ריח כזה של בוץ. נכון. זה לא קשור מיכל, זה כי לא שם דאודורנט. אני צהובה. אני זוהרת. זוהרת באור. וואו, I'm glowing, girl. עברו 10 דקות, עכשיו אנחנו נתחיל להוריד את הפילינג ולנקות לה את הפנים. יאס, פווין. או יותר נכון קינג. בעיקרון זה כאילו קצת שרף לי, אבל לא עכשיו לרמה ש... נכון, בטיפול הראשון זה לא שורף יותר מדי. בטיפול השני יותר? בטיפול השני זה התחיל לשרוף קצת יותר, ובשלישי אותו דבר. וואי. רגע, אז הפנים שלי הולכות להתקלף, האור כאילו? האור יתחיל להתקלף עוד כמה ימים, בעיקר או מהטיפול הראשון או מהטיפול השני, זה תלוי באור שלך. אומייגאד. אבל קרם לחוט וזה יפתור את זה, נכון? אפשר לשים קרם לחוט. אנחנו גם רוצים שהוא יתקלף, יתחיל להתקלף, השכבה החיצונית, האפידרמיס של האור. כל השכבה המתה כאילו, תתקלף. מהמם. ויצא לנו אור חדש ובריא יותר. כמו בסרטים שהאור מתקלף לרשעים. וואי, אבל תראי את הנקבוביות שלך, צריך לראות יותר טוב. זה ישר, עכשיו היא כבר תראה יותר טוב. באמת? אני לא רואה בלי משקפיים. יש לי נקבוביות ממש גדולות. וואי, נראות הרבה יותר טוב. באמת? איזה קטע? נכון, בני, אני לא מדמיין. כן, כן, כן. אתה לא מדמיין. הבאתי לך קרם הגנה שתשימי. אבל גם מה ששמנו לה עכשיו זה... Let's see. וואו. וואו, היה שווה. חלק, כמו טוסיק של תינוק. הנקבוביות נראות אש על הגולש.
אפשר לגלוש עליהם ממש. עכשיו אני מורחת קרם הגנה לפנים, סופר חשוב. אתה אימא, לא, זה מלא, מה, אני הולכת לים, ככה? זה יספק, אל תדאגי. התחרפנת. ככה מלא, אני לא שמה ככה ביום יום. זה מלא. שימי גם על הצוואר, שימי על הכפות ידיים. תראו איזה כלבה חמודה. מי קטנה? בואי, לאן את בורחת? איך היא מנענת את התחת? אני אדכן אתכם לגבי הפילינג הרפואי שעשיתי, אין בזה הזרקות או משהו כזה, זה רק כאילו למרוח את החומר. אני יודעת שהוא עושה עוד כל מיני טיפולים אחרים, כאילו, עושה לי כזה, יאו, אולי תעשי בוטוקס, אולי תעשי הגדלת שפתיים וזה, ואני כזה, לא, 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 לא בא לי. אגב, אם להיות ממש כנה איתכם, היום בהשקה הייתה לי קצת חרדה חברתית. אני לא יודעת אם לקרוא לזה חרדה חברתית, כאילו, אני לא מאבחנת או משהו כזה, אבל כאילו, הרגשתי ממש לחוצה, מזל שהיה שם, כאילו, את נדב ואלינה, שהם חברים שלי. אבל לא יודעת, הכרתי שם בנות ממש חמודות שאני צופה בהן בטיקטוק והן אמרו לי היי, שזה היה ממש מתוק מצידן, ואז גם אני אמרתי להן היי, ואז כאילו התחלנו לדבר, ואיזה כיף לפגוש אנשים נחמדים שהם כאילו כמו שהם בטיקטוק, הם ככה במציאות, כי זה מאוד נדיר שהבן אדם הוא כמו שהוא מציג ברשת, אז ככה הוא במציאות. אז הן היו ממש נסיכות, כאילו הופתעתי לטובה. מרגישה שהייתי קצת סגורה בהשקה, לא יודעת, קצת התביישתי, גם לא אהבתי את איך שהשר שלי נראה היום, אז כאילו זה קצת השפיע, אבל בסדר. האמת שממש פתחתי על זה בסרטון בערוץ הראשי. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה לסרטון הזה, שדיברתי על כל הקטע הזה של החוסר ביטחון עצמי שלי, ואיך אני מתמודדת איתו. אז אם זה מעניין אתכם, לכו תקשיבו. אימאלה, מה זה הרעש הזה? אז בגלל שאני לא רגילה ללכת כבר להשקות כמו פעם, אז אני כבר שוכחת כזה איך מתנהגים בהשקות. אבל בסדר, פשוט זרמתי עם זה. וקבלו את האורח המיוחד שלי! היוש! מה קורה? באתי לבקר אותו! כן, היא באה לעיר הקודש. מה זה עיר הקודש? סתם, אני עכשיו גר פה, חברים. אני עברתי דירה ולא דיברתי על זה בשום מקום. אבל אני רוקד עכשיו, אני רוקד מלא. התחלתי ללמוד לרקוד, כי בקרוב רוקדים עם כוכבים! אמן! מאיה קייט, אל מורד? מניפסט! תשקשקו. ממש, ליטרלי. נתחרה בכם. זהו, האמת שזה חלום שלי, כאילו רוקדים עם כוכבים. אני זוכרת. כן, מניפסטינג. או שבקרוב תהיה בריאליטי אחר. אולי אפילו יותר טוב. אולי, לכו תדעו. אף אחד לא יודע. אבל כן, אני מתאמן לקראת רוקדים עם כוכבים. וזהו, אחלה רמת גן, אני אוהב את העיר הזאת. אני גם. לפני זה הייתי בפתח תקווה. אין את פתח תקווה. אם אתם פתח תקווה, תגיבו, הם המושבות. עכשיו הבא זה תל אביב. כן, רק שיקר. יקר, יקר. וואו, סבל. יאללה, נתעשר מאיזה ריאליטי. אני הולכת לעלות עכשיו על הרכבת הקלה. יואו, מרגש. איזה מגניב, איך זה נראה מבפנים. וואי, זה נראה קצת כמו שדה תעופה. כן. תודה. בקיצור, מי שזוכר שבשנת 2020 נראה לי, אז עשיתי קמפיין לרכבת הקלה ועליתי עליה לפני שכולם עלו עליה, לפני שכל מדינת ישראל עלו עליה. אז זה ממש מגניב לראות את כל המקום הזה, כי כשאני הייתי כאן, אז זה לא היה עדיין מוכן. ועכשיו כאילו הכל עובד, כרגיל. אני יודעת גם שהפרסומת שהצטלמנו אליה שודרה בבתי ספר. תגידו לי אם ראיתם את זה. וואי, זה נותן תחושה של חול, שזה כאילו סגור ככה. זה הרבה יותר בטיחותי ככה, שאף אחד לא ייפול לרציף או משהו כזה חס וחלילה. והנה זה הגיע. קודם ניתן להם לצאת. וביי ביי! ירדתי! החלק הזה כבר מזכיר את הרכבת הרגילה של ישראל. הנסיעה הייתה ממש טובה, קלה ומהירה. ממש כמו הנסיעה ברכבת, רק מתחת לאדמה. שזה היה סופר מגניב, רק שלא היה נוף, אבל בסדר, ככה זה הרבה יותר מהיר. אני עכשיו בדרך לקולנוע. יש כאן פרימיירה של סרט חדש, ואני אעלה לשורץ ולוג של הפרימיירה. אז מוזמנים ללכת לראות איך היה. איזה ריח של פופ.
קורן, הגעתי. שנים שלא הייתי כאן. קצת הקדמנו כמו שאתם רואים, אבל לפחות הגענו בזמן לביצות. ומלא שתייה. אפילו הביאו די-ג'יי. אך התאום שלי כאן. נכון שאנחנו דומים? ליטרלי, את יודעת כמה אמרו לי שאנחנו אחים בסטורי? ליטרלי, אנחנו נראים תאומים. מה אתם אומרים? ווין.